עם ההפעלה הראשונית של האפליקציה באייפון, יופיע מסך הוראות לביצוע קישור בין מכשיר האייפון למכשיר הסמארט-הארט. במידה וכבר ביצעתם קודם לכן תהליך זה, אין צורך לחזור עליו פעם נוספת. כדי להדליק את מכשיר הסמארט-הארט במצב קישור, יש ללחוץ על כפתור ההפעלה שלו ברציפות למשך 6 שניות לפחות, עד שנורית הלב שעל גבי המכשיר תתחיל להבהב. נחזור אל מכשיר האייפון וניכנס למסך ההגדרות, ומשם אל תוך מסך הבלוטות' ונשאר במסך זה. כאשר מערכת האייפון תזהה את מכשיר הסמארט-הארט, תתבקשו להזין את הפין קוד של מכשיר הסמארט-הארט. לשם ביצוע הקישור, יש להזין את המספר הסידורי של מכשיר הסמארט-הארט, אשר מופיע על המדבקה בגב המכשיר. תהליך זה עשוי לקחת מספר דקות. עם השלמת תהליך הקישור, נורית הלב שעל גבי מכשיר הסמארט-הארט תואר באופן קבוע. בשלב זה, יש לחזור למסך האפליקציה שבאייפון. מרגע שהתבצע הקישור בין האייפון לבין מכשיר הסמארט-הארט, ניתן יהיה להתחיל להשתמש באפליקציה המקשרת בין מכשיר הסמארט-הארט לבין מוקד שחל.